רשרש, לא היה שם הסכם, המצרים, בואו נגיד ככה, סליחה שזה קצת מסובך. ישראל נכנסה לאור רשרש אחרי שכבר נחתם הסכם שליטת הנשק בישראל. עלולה ליפול פה. זה הרגיז את המצרים. אז התשובה של ישראל ושל האום הייתה, האזור הזה לא היה בגבול בין ישראל למצרים, אלא בגבול בין ישראל וירדן. וירדן, ההסכם עם ירדן כבר נעשה יותר מאוחר, והוא מכיל את ההסבר שאום רשרש של ישראל. לגבי עזה, לא ידוע לי שמישהו הסכים לקבל את עזה. כמה שאני יודעת, ישראל, כשעזה הייתה בידי מצרים, הם לא נתנו להם את האזרחות המצרית, נתנו להם אוטונומיה, אבל לא נתנו להם להיכנס למצרים. הם לא רצו לספח אותם. לא ידוע לי שיש הסכם שמאפשר לעזה להיות חלק ממצרים או מישראל. זה שאני לא יודעת, זאת לא אומרת שזה לא קיים, אבל זה כן קיים. אבל העניין, מה שעוד רציתי להוסיף אולי, שהמצרים, אגב, אתה הזכרת את לרבי. לרבי, תמיד כשהיה רואה אותה, היה אומר, ואילת בכל זאת שלנו. אז כאמור, העניין הזה הוא רשרש. והעניין הזה הובא לפני מועצת הביטחון. היה ויכוח על אילת, היה ויכוח על רס אל נקב. ומועצת הביטחון אמרה, רס אל נקב שייכת למצרים. אלעד שייך בישראל. כן, בבקשה.